דוקטור טליה פלד מרקוס, מנהלת את המרכז של לימודי תודעה והשתלמויות. יש לנו השתלמויות קצרות, באות לתת לאנשי חינוך כלים שמאפשרים להם להתפתח בתחום המקצועי שלהם, להשתפר כל הזמן. תוכניות שבסופם הם מקבלים גם תעודה, הכשרה. יש לנו בערך 20 הכשרות על כל הרצף הזה של עבודה עם הקהילה, עם ילדים, עם מבוגרים, טיפול בעזרת בעלי חיים, גינון טיפולי, הומור וליצנות ככלי לעבודה בחינוך ובטיפול. יוצאים ממנה כל פעם מחדש עם חיוך. הכשרה של מאמנים שמוכרת על ידי לשכת המאמנים, הנחיית קבוצות, תוכנית של הידרותרפיה, שירים אנשים לטפל בעזרת מים, עם מגוון התמחויות לעבודה עם קשישים, עם תינוקות, עם אנשים עם קשיי נשימה, מתנסים עם אוכלוסיות שונות ויוצאים עם תעודות ומיומנויות. יש לנו עוד תוכניות כמו ניתוח התנהגות. השנה פתחנו למשל תוכנית חדשה של פענוח ציורי ילדים מבוגרים, מגוון גדול מאוד של הכשרות שכל אחד יכול למצוא את המקום שלו שם. גם כשהם מסיימים את הלימודים, אנחנו פה. אנחנו למשל מציעים תוכנית ייחודית שבנינו יחד עם מעוף, להשתמש בכלים שהם למדו אצלנו ולהפוך את זה לעסק. עושים להם חיבורים תעסוקתיים עם הרכזים המקצועיים שלנו, חברים אותם לתעסוקה בתחום. אצלנו מי שמגיע מקבל מענה של 360 מעלות. מפגש הראשון שלו עם היועצות לימודים שלנו, אנחנו באמת דואגים להקשיב, לשמוע מה מתאים, מה נכון, ממש עובר תהליך ייעוצי. השיחות הן מאוד ארוכות, מאוד אישיות, כדי לברר באמת שמשהו בחר לבוא ללמוד נכון עבורו או עבורה.